צריכים לדעת שאנחנו בדוח הזה צריכים לדעת שאחד הדברים הכי גדולים, אם לא הגדול מכולם, זה הקטע של האמונה. הקטע של הביטחון, הקטע של ה... לדעת שיש לך אבא שאוהב אותך. יש כאלה חושבים שהקדוש ברוך הוא זה איזה אחד שמחפש לכסח אנשים. מי עשה פה טעות? תוריד אותו. תוריד אותו. אברה, הנה, אבא, רחום וחנון, ערך אפיים, רב חסד, באמת. נפלת? קום. עוד פעם נפלת עוד פעם, קום. 700 פעם, 80 מיליון פעם, לא משנה. אל תישאר עם אף למטה, ראש מעל המים. ראש מעל המים. תדע לך, ורוח אלוהים מרחפת איפה על פני המים. תורה זה מים. תתעלה. תתעלה. אם נפלת, דע לך, זה בגלל חסרון תורה. פחות הראש עסוק בתורה. אין יצרה שולט אלא בלב הפנוי מן החוכמה. כמה שאדם מלא את הלב שלו יותר תורה, פחות שטויות בראש, פחות קשיים, פחות בלבולים. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שהדור הזה, אתה יכול להסתכל גם על אנשים. רוב הדור הזה, דיכאונות, עצבויות. תסתכלו. רבותיי, לא היה דור כזה. כשהיינו איתי ילד, מי שמע על רטלין? קונצרטה, קונצרט, אני יודע מה, קרקסים, מי שמע את השטויות האלה? מי שמע את השטויות האלה? מי שמע על אנשים בדיכאון כשאני הייתי ילד? רבותיי, זה דברים שלא היו. תדעו לכם, ולמה כל זה קורה? זה הניסיון של הדור הזה. אין ביטחון, אין אמונה, אין מעוף, יש דאון, ירידה, איבוד השתונות. מה העניינים? הלו. והאמינו לי רבותיי, זה נראה מאוד קשה, זה מאוד קל. להשאיר את הראש מעל המים. כשיש בעיה, אל תיכנס לתוך הבעיה, תהיה מעל הבעיה. יש אנשים מתכנסים בבעיה שלהם. הוא יושב, כאילו ממש הוא עושה ייחודים. עזוב, עזוב, תן לי. מה לתת לך? תתן לי להיכנס לזה. כאילו מה, אתה בכוח רוצה להיות שוגע. לא, תעלה מעל הבעיה. אל תיתן לה לאכול אותך. אז אם הבעיה לא באה אליו, אז הוא הולך אליה. אם מוחמד לא בא לה, אז הרי יבוא למוחמד. למה? בשביל מה? זה לא ייקח אותך למקום טוב, תדע לך, זה יוביל אותך רק לרע. צריכים לדעת, מי שרוצה לשרוד את העולם הזה, חייב אמונה. רבותיי, אמונה זה כלי. אמונה זה כלי לחיות. אמונה זה כלי לחיים.